בוא נראה אם גם סינדרלה יצליחו לתקן את המערכת ירי שלהם. פולקה נוספים כדור. אייט ביט ירושלים קולים עוד אחד לסל הנמוך. זה בחוץ, אנחנו מתקרבים כבר לשלב האנד גיים. לסינדרלה נתקעים הכדורים במערכת ירי. אייט ביט עוד אחד לנמוך, בוא נראה אם פולקן יצליחו לקלוע עוד שניים. וזה בפנים, אחד קפץ החוצה. אייט ביט מנסים לטפס. אנחנו עוברים לשלב האנד גיים, בוא נראה איזה טיפוסים הולכים להיות לנו. אייט ביט ופולקן מנסים לטפס. הם פותחים את הזרועות שלהם, 8-ביט מתרוממים, מנסים לעבור לשלב השלישי. רק בב אחד נתפס, בוא נראה מה יהיה. פולקן מצליחים לעלות על השלב השני. עמק חפר ממשיכים לקלוע, המשחק הולך להסתיים. מנסים לעבור מהשלב השני לשלב השלישי. ונגמר הזמן. נראה לי שהיה צמוד מאוד. יאללה, כל הקבוצות מהר לפנות רובוטים, לעלות רובוטים חדשים, בוא נעשה עוד משחק. מיד התוצאות.